אני לא שומעת את הנקודה. יש מה אנשים חולים. כן. מה זה? מה כתבו? וואי, מה התגובות? מי שאת לא עושה על פיה מעלה, על פיה מעליים? חד משמעית. מה זה אומר? על פיה. מה אנחנו רואים שאת נתניאתית? על פיה, 2,000 שקל. אבל, לא למדתי כמה שם מקבלים עליי. זה עושה כסף, את תראי ברנק ש... ואז איך אני ממירה את זה? פשוט תכתבי ב... לא יודעת, אין לי מושג. באינטרנט של צה"ל, תכתבי... לא, על פיה זה 2,000. לא, נראה לי זה 1,000. על פיה זה 2,000. כמה זה על פיה? 1,000 או 2,000? CRM. מה? למה הייתי בטוחה שזה 2,000? על פיה זה 1,000? כן. הבאתי על פיה 4,000. על פיה. אלף, יהיה גנובה. אלף. או, עכשיו אתם מראים נוכחות, רק עכשיו, שאני טועה במשהו. הבנתי. אלף, יהיה גנובה. מה זה מסתולסלת? נרגע, אני כל עד מנתן, מה זה? מה זה מסתולסלת? שקט. מתן, בוא דקה. בוא דקה. מה? אין תקשוב במרקו דרום. מי אתה? מי אתה? מי אתה? מי אתה? ולמה? נטע קלה לאמא, חבל לי למש... לא יודעת. מה זה מסתוללת? מה זה מסתוללת? משתוללת אולי? משתוללת? טוב, תקשיבי, אני לא... אני אפתח את הקלה, בסדר? כי אני לא כל כך הבנתי. איך קוראים לאמצעית? מי זו אמצעית? אנחנו שתי בנות. חכי דקה, צעריתי על הקו. אה, איזה מצחיקים. אה, זאת האמצעית? איפה אתה? אתה פה? בוא לא סיסמה, תעשה אותו. אני כי הזונה עם א', אני בוכה. הם עושים בגוגל טרנס. כן, הם לא יודעים לרשום. כיס, כל הפלסטינים דצו מהליים. זה של יערור. אין פלסטין, אין דבר כזה, תבינו את זה. זה של יערוך, בן 40, אתה תהנה מ... אוי ואבוי, אוי ואבוי. איזה כדורי. מה המספרשי שלך? מה זה? שעציות. אמרו לך שעצית, ניקול. 877. מי שעצית? מי? יא טמבל. 877? שעצית, עליקה הייתה מת. מסתוללת. אליה? לא, וואי, חם לי. היי, נטע זאת, רוני... מי זה? איפה אתם יושבים? איזה חיילות יפות, כל הכבוד לצה"ל, אני אוהב את כולכם. איך קוראים לבלונדה? כמה שאת יפה, וואו, אפשר, הוא כיף שנדבר, לא? ניקול, מאיפה את בנתניה? מה אכפת לך? ירד לכם הרזולוציה. לא, פשוט החזקתי את הטלפון. איברהים. תאבון ותאבון. סי אויה. אולה קוסטה. אבונה. מה זה תגובות הזויות? הם אמרו אקסרים. איזה רחוב? בוא נשמע. בוא נשמע. למה קוראים לזה אקסרים? כי תראי. תראי לה. תורה נתופו. HTTP אקסרים. חג סמיניה, איזה חג? איפה בקבוק שלך? אבל אני רוצה לראות תגובות, מה אתה... הנה, תראי. בן כמה אתה? 82. איפה אתם שרצות? בואו לבקר בקנדה. שנייה. אני אראה אותך בנתניה, אני אכיר אותך. אוקיי. אתה לא הולך להגיד לי שלום כי אני פשוט לא אתייחס אליך. יש לך חבר. נכון, זה הקטע. אין פה הבנה לאנשים. IDF, yes. Where are you from? Where are you from? Israel, wow. הרבה משרדים. אני אגיד לך שלום עם אשתי. מה את בחורה? לא, אני גבר. רגע, מה זה נגיד לך שלום עם אשתי? מה זה נגיד לך שלום עם אשתי? תגיד לנו, אתה שפוי? נייס. היי גרל. הלו. היי היי. אולה. היי גרל. איזה...
אני לא באילת. אני מחר נוסע. פושאפ, מה הוא אומר? פושאפ, מה היה שם? יאללה, אני הולכת לפסטה לקנות משהו לאכול. לא. אז להשאיר לכם את הטלפון שלי? אני מוכרח בלי לי אשראי. איפה הוא? שלי בא אפל פיי. תביא את האשראי שלך ואני אחזיר לך. פלא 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 פלא. תודה. רוצה שאני אגיד לך? מה אכפת לך מהאינסטגרם? רגע, רק תביא. של מי גם? מה, ישראלים, תראו נוכחות, הלו, ישראלים, ישראלים, אנחנו, I'm from Israel, ישראלים. ברכות מהצבא האוקראיני. אין עליכם. איפה ישראל בעולם? ממש קטנה, ככה. ככה. אתה מפלסטין הכבושה, אלק. נו, פלסטין. נו, לא. אתם חיים, כן, אנחנו חיות. סלמה. נגיד משהו ברוסית, תגיד. מה הקשר בין המפקד? מה זה? מה הקשר בין המפקד שלכם למשטר של 50? מה הקשר? איפה החברה הבלונדית? תלך לקנות לאכול. הלו, היי. שניהם לא מאה, השטר המפקד. מה קדמו? מה היי? מי יותר יפה ממני? או ממנה, לא יודעת מה. הבלונדינית? אוקיי. אתם דתיות? איפה אני נראית? אלק ישראל היא כנופיה של גנבים. הם עשו את זה בגוגל טראנסלייט. לא, ואתם, פשוט כנופיה של רוצחים, זה העניין. גוד מורנינג, סוסי. לא רואים כלום אבל. זה הקטע שמור אותי. מה כיפה, תודה. מה אתם עושות? פה בלי, מה אנחנו עושים? כלום. התקן מנקס לה. רוצה לנקות לי את האסלה? לא. אני אבטל. ישראלים, בא לך להם, בא לכם להראות תוך חפות. כן. I'm not lucky. I'm sorry. I don't... מה כן? Where are you from? You're from Israel? I'm from Gaza. Hello.